בוקר טוב, אנחנו בלייב, הכל עולה. אנחנו בלייב, באוויר, אז אפשר להתחיל. בוקר טוב לכל התלמידים היקרים, איזה בסה. העירו אותנו מוקדם והבטיחו לנו חופש. קצת מבלבלים אותנו. אני אילנית, ובשעתיים הקרובות אנחנו נהיה ביחד, ואנחנו נעשה היסטוריה. נעשה היסטוריה לא סתם. נעשה היסטוריה כי נלמד לבגרות, ונעשה היסטוריה כי נלמד מקוון מהבית. אז בואו נראה איך עושים את זה, בואו נראה איך עושים את זה אחרת. ואל תשכחו, אני פה בלייב, אז אם אני טועה, אתם מרשים לי, נכון? שיהיה לנו בהצלחה. יצאנו לדרך. אז מה אנחנו לומדים היום? אנחנו עושים חזרה על בונים מדינה. בונים מדינה במזרח התיכון. השיעור שלנו לכיתה י' א', אני מאמינה שאוטוטו יש לכם בחינת בגרות, מקווה שזה יהיה, נראה איך זה יהיה, הכל עוד לוט בערפל, אנחנו במצב חירום, אבל אנחנו ממשיכים ללמוד, ממשיכים ללמוד כמו שצריך. אז בואו נראה רגע מה יש לנו שם. השנה. השנה היא שנת 1945. 1945. מה אומר לכם 1945? 1945 אומר שנגמרה מלחמת העולם השנייה. 1945 אומרים לנו להתחיל לבדוק מה קורה בארץ ישראל. כן, בארץ ישראל יש כ-600 אלף יהודים. רגע, 600 אלף יהודים? אבל אין לנו מדינה, עוד אין הכרזת המדינה. אז מה קורה איתם? ערים מעורבות, יש לנו את ירושלים, את חיפה, יש לנו עוד המון דברים, תל אביב, זוכרים מלאומיות? זוכרים? מה עוד יש לנו? יש לנו מושבה וקבוצה, 600 אלף יהודים, 1,200,000 ערבים. ומי שולט בארץ ישראל? מי ששולט בארץ ישראל בתקופה הזאת זה המנדט הבריטי. הבריטים שולטים בארץ ישראל. אז בואו נבדוק מה קורה בתקופה הזאת ונראה מה בעצם אנחנו הולכים לעשות היום. מאבק היישוב היהודי בשלטונות המנדט הבריטי. אנחנו נדבר היום על שלושה דברים. נדבר על המאבק הצבאי בבריטי, נדבר על ההפלה, נדבר על ההתיישבות. אבל נדבר על הדרכים, על השלבים, על מה היה שם. מחכה לנו שיעור מרתק. אבל לפני כן, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. הכנתם את המחברת? אז אולי נעשה דבר אחר. אולי תביאו איזה דף, ואם אתם במיטה, אז אולי תקומו, שבו ליד המחשב, שבו ליד השולחן. זה מאוד מאוד חשוב. רגע, אפשר לעשות עוד משהו. השיעור הזה יהיה מוקלט גם אחר כך. אז אולי תחזרו אליו ותעשו למידה. כן, כי יש כאלה, ואני רוצה להזכיר, יש כאלה שלומדים מלהקשיב, ויש כאלה שצריכים אחר כך לבטוח את הספר ולקרוא, ויש כאלה שיצטרכו סיכומים ולמרקר ולהוציא עיקר מתפל, ויהיה לי עוד איזה טכניקה שאני אלמד אתכם בסוף, איך עושים תרשימי זרימה, איך לוקחים את כל החומר, מוציאים את העיקר, ואנחנו נלמד איך עושים את הפטנט הזה, כדי ללמוד את זה טוב יותר. חכה לנו שיעור מרתק. אז בואו נתקדם. המאבק הצבאי בבריטים. המאבק הצבאי בבריטים. אוקיי, למה צריך להילחם בהם? למה צריך מאבק צבאי? מה הסיבות שבעצם אנחנו צריכים להילחם? 1945, יש בחירות בבריטניה. ואנחנו בטוחים שעכשיו, אחרי שעזרנו להם במלחמת העולם הראשונה, ואחרי שהם כל כך בסדר איתנו, ועולה לשלטון מפלגת הלייבור, ואנחנו בטוחים שזהו, היא תשנה, כי היא האחות הקטנה הגדולה של מפאי, והיא תבוא ותהיה יחד איתנו. ומה מסתבר? מסתבר שהם ממשיכים את מדיניות הספר הלבן השלישי. מה? למה ככה? למה הם צריכים להמשיך להילחם בנו? אז בואו נראה איך אנחנו עכשיו נשלב כוחות ונלחם. איך נעשה את זה? איזה כוחות יש לנו? מי נגד מי במלחמה הזאת? יהודי אירופה לא צריכים לחשוש יותר, אומרים לנו בבריטניה. הם יכולים לחיות באירופה. הם צריכים לתרום כמו שהם יכולים במדינת המוצא שלהם. ולא חייבים לעלות לארץ ישראל. ומה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים שהם יעלו. אנחנו רוצים להקים פה מדינה. והם אומרים לא, לא, לא. הספר הלבן השלישי אומר, מאוד פשוט, מגבילים את העלייה ואוסרים על התיישבות. הם אומרים שנקים מדינה דו-לאומית
בשטחי ארץ ישראל תוך 10 שנים. כרגע לא עולים ולא מתיישבים. מה? לא יכול להיות. אנחנו רוצים לעלות ולהתיישב. יש לנו כמה דברים שאנחנו הולכים לעשות עכשיו. בואו תראו מה הם. אז רגע, מה אמרנו? הסיבות להקמה. המשך המדיניות של הבריטית. אמרנו, הכרזת באווין. אמרנו, מפלגת הלייבור ממשיכה את מדיניות הספר הלבן השלישי. אמרנו, סיימנו את השואה לפני כמה חודשים. יש לנו ניצולי שואה. יש לנו מחנות עקורים, עקורים. אנשים שעקרו אותם מהבתים שלהם והם נשארו ללא כלום. ואנחנו עכשיו צריכים לתת מענה לכל האנשים האלה. אנחנו צריכים לתת מענה לכל הבעיות האלה. אנחנו צריכים עכשיו לבדוק איך אנחנו משנסים כוחות, מאחדים את כולם ביחד ועושים משהו קצת אחר. אז בואו נראה. סיבות להקמה. סיבות זה מה שהיה. המטרות של מה שנעשה זה למה שיהיה. שימו לב. יש כאן שתי דברים מאוד חשובים שאנחנו מדברים עליהם. סיבה וגורמים ומטרה. מה ההבדל ביניהם? סיבה, הסיבה שאנחנו מקימים את תנועת המרי העברי. בכלל עוד לא אמרתי מה זה תנועת המרי העברי. רגע, כבר נגיע. מטרות, המטרות של מה שהקמנו ביחד כדי להילחם בבריטים. מטרות. אז בואו נראה רגע. אנחנו מחליטים עכשיו להקים תנועה. תקשיבו טוב. כולם מכירים את מרי פופינס? זאת עם המטריה, מרי, מרי פופינס, תנועת המרי העברי. מרי, מרידות, נעשה משהו אחר. תתארו לעצמכם עכשיו מטריה, ששמים אותה למעלה, ולוקחים את כל מה שיש לנו, הגנה, אצל, לחי, שמים מטריה, ומאחדים את כל הכוחות ביחד, ואומרים, בוא נפעל ביחד, בוא נעבוד ביחד, בוא נעשה את זה ביחד אחרת. אז רגע. תנועת המרי העברי, מאחדת את כל הכוחות ועובדת ביחד. אתם יודעים, היישוב היהודי שהיה בו ההגנה, החליט לעשות את הדברים קצת אחרת, לעומת האצל והלחי שהאמינו במאבק שהוא קצת שונה, ופרשו מהיישוב ועשו את הדברים כמו שהם הבינו. תנועת המרי העברי, אותה מטריה, אותה מעטפת, אותו גוף שייחד את כולם ביחד, אמר לעצמו, רגע, בואו נראה איך עושים את זה. בואו נראה איך משלבים כוחות ומה יהיה שם. בואו נראה. הגנה, אצל, לחי, אוקיי? במפקדה ראשית ישבו נציגים משלושת הארגונים. המפלגה הייתה כפופה לוועדת איקס, שבראשות יצחק שדה. המחתרות חויבו שלא לפעול עצמאית, אלא באישור המפקדה. אז איך זה הולך? יש לנו ועדה שנקראת ועדת איקס. שימו לב, ועדה שנקראת ועדת איקס. נציגים מהאצל, מהלחי, מההגנה, יושבים שם ומתכננים ביחד איך לאחד כוחות, לתאם את המאבק ולהילחם בשלטונות המנדט הבריטי. הבנתם? זה לא הולך להיות פשוט. אבל תראו איזה מתוחכמים, תראו איזה חכמים. במקום שכל אחד מהם יעבוד בנפרד, במקום שכל אחד יעשה, אומרים, בוא נהיה חכמים. אנחנו בזמן חירום, אנחנו צריכים לשנס מותניים, לעבוד ביחד, תהיה ועדה שתיתן אישורים, שתתאם את המאבק, לאשר, לתאם ולתת אישור. לצאת למאבק שהוא קצת אחר. מסקרן, מעניין, אתם איתי, נכון? בואו נראה מה כתבתם לעצמכם עכשיו. כתבנו 45, מה היה שם, כתבנו 600 אלף יהודים, כתבנו... הגנה, אצל, לחי, תנועת המרי העברי, לאחד כוחות, לתאם את המאבק, לעשות ביחד מבצעים קצת אחרים. בואו נראה מה הם עשו. הסיבות שבגללן, הפסיק, אוי אוי אוי, איך הגענו כבר לכאן? יאללה. אוי ואבוי, איך התקדמנו כל כך מהר? רגע. וסיפרתי לכם שזה יתפרק, כבר הגענו לפירוק. חכו שנייה. יש לנו כאן, נשאר עוד עם המצגת בדיוק על זה, כדי שנוכל לדבר קצת על ה10 חודשים שהם כן עבדו ביחד. על ה10 חודשים שהם כן פעלו ביחד ועשו דברים מאוד מעניינים. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד, דוגמה לדבר אחד, שעשתה תנועת המרי העברי. אוקיי? תנועת המרי העברי פעלה בסך הכל 10 חודשים. כי אתם יודעים, טוב, בואו,
כל אחד יבקש אישור, כל אחד יתאם, קצת קשה, הם חושבים אחרת, ממש ממש אחרת. אז בואו נראה מה הם עשו. תקשיבו טוב, תכתבו לכם את הדברים, כדי שאחר כך תעשו גוגל, ואני אשלח לכם גם לתוך הסביבה שלכם, לינקים של תמונות וסרטונים של הדברים שנדבר עליהם. אז הכותרת שלכם, הפעולות שעשה תנועת המרי העברי. סבבה? כתבתם? אז נעשה כוכבית ראשונה. ליל הגשרים. לילה אחד, מפוצצים גשרים ביחד, שמחברים את הבריטים בגבולות. ליל הרכבות. לילה אחד, מפוצצים מסילות ברזל, רכבות, אוקיי? תזכרו. רק מגרה קצת את הסקרנות. נשמע מעניין? אנחנו נדבר על זה בחצי השני של השיעור, ויהיה לכם סרטונים לראות. דבר נוסף, פיצוץ הרדאר. כתבו לעצמכם פיצוץ הרדאר. אתם יודעים מה? יש משהו שאני ארחיב עליו קצת יותר. בואו נדבר רגע על מחנה המעפילים באטלית. מחנה מעפילים באטלית. אוקיי? לקחו את כל המעפילים, העולים הבלתי לגליים, הלא חוקיים. זוכרים מעפלה? זוכרים שדיברנו? זוכרים שאמרתי לכם שהבריטים מגבילים את העלייה לארץ ישראל, אז את אלה שהם תופסים, הם לוקחים ושמים במחנה המעפילים. בעצם מחברים ביחד את הכוחות, הגנה, אצל ולחי, ומחליטים לפרוץ למחנה המעפילים באטלית, לשחרר בלילה אחד 200 מעפילים, מעלים אותם למעלה לכיוון בית אורן, מפזרים אותם למעלה, בתוך היישובים, מחברים את תנועות הנוער יחד איתם, כשמגיעים הבריטים, הם פוגשים אנשים שהם לא יודעים מי מהם מעפיל, מי מהם כבר התיישב, ואז מאוד מאוד פשוט וברור להם שהם הצליחו במבצע. אוקיי? תזכרו, הפעולות של תנועת המרי העברי. אחד מהם, אנחנו חייבים לדעת לעשות עליו גם מצג, גם מסבר, לדעת אותו מצוין. זוכרים את ארבעתם? כתבתם? ליל הרכבות, ליל הגשרים, פיצוץ הרדאר, פריצה למחנה המעפילים באטלית. ואז, כשהבריטים רואים שאנחנו לא מרפים, ואנחנו ממש ממש רציניים, עושים לנו משהו מאוד מאוד מוזר. מוזר? בשבילם זה היה מאוד לגיטימי. לוקחים את כל הכוחות, ובשבת אחת עושים לנו שחור. אנחנו קינינו את זה השבת השחורה. מה זאת אומרת? נכנסים, ובעצם השבת הזאת מטלטלת את הכוחות, מבהירה לנו שאנחנו אולי צריכים לעלות שלב. גם את השבת השחורה, שזו פעילות שהבריטים עשו לנו, אני מבקשת שתכתבו לכם בכוכבית. בגלל שאנחנו צריכים להתקדם עם השיעור הזה, ואנחנו עושים אותו רק כשיעור חזרה, אנחנו נראה סרטון קצר על השבת השחורה. בזמן שיהיה לנו הפסקה של 10 דקות, נראה סרטון על השבת השחורה. אבל אנחנו מדברים עכשיו על אירוע של נקרא פיצוץ מלון המלך דוד. פיצוץ מלון המלך דוד זה בעצם הסיבה שבגללה התפרקה תנועת המרי העברי. זה האירוע. הסיבה היא שהם לא תיאמו. הסיבה היא שהם עשו דברים בלי אישור. בעצם אנחנו מבינים שיש כאן כוח לוחם, כוח מגן, אצל לחי הגנה. האצל והלחי מתכוונים לפעילות יותר אלימה, והולכים וללא קבלת אישור וללא תאום מראש, מפוצצים את מלון המלך דוד. באותו רגע בדיוק אנחנו מבינים שתנועת המרי העברי כבר לא מתאמת את הפעילות, כבר לא מאחדת את הכוחות והיא מתפרקת. אז בואו נחזור שנייה למצגת. הסיבות שבגללן הפסיקו המחתרות לשתף פעולה ביניהם. המאבק לא הביא לשינוי במדיניות הבריטית, אלא להחמרתה. השבת השחורה הכרה בכך שהפעילות האלימה מסכנת את המפעל הציוני. אירועים כגון פיצוץ מלון המלך דוד, חיזקו את ההתנגדות לארגוני המחתרות הקיצוניים. השיתוף פעולה נתן לגיטימציה לפורשים במקום למתן אותם. אז בואו נראה רגע מה קרה הלאה. מהרגע עכשיו
שבעצם מתפרקת תנועת המרי. אנשי ההגנה ראו באצ"ל ובלח"י ארגונים רצחניים ובלתי אחראיים, שפעלו בניגוד לעמדת ההגנה, לעמדת ההנהגה הנבחרת של היהודים. אנשי האצ"ל והלח"י ראו בעמדת ההנהגה כניעה למדיניות הספר הלבן הבריטי. היו מקרים בהם ההגנה פעלה נגד האצ"ל והלח"י, ואף מסרה לבריטים מידע עליהם. זה נשמע רע מאוד, אבל נראה מה קרה בסוף. אז בואו נראה כמה דוגמאות למבצעים הצבאיים. אוקיי? אתם איתי? כמה זמן נשאר לנו? בואו נראה. אתם מוכנים גם? אנחנו היינו צריכים 20 דקות מרגע ההתחלה. אז בואו נבדוק רגע, מתי התחלנו? התחלנו ב-9, והשעה עכשיו 9:15, נשאר לנו 5 דקות. 5 דקות. אתם איתי, נכון? אז בואו נראה רגע. מצוין. מאבק צבאי. מאבק של האצ"ל והלח"י. הפריצה לכלא עכו. שימו לב, את העצורים של האצ"ל והלח"י שמו הבריטים בכלא עכו. כוח אצ"ל התחזה לכוח בריטי ופרץ את חומות הכלא. הפיצוץ אפשר לאסירי המחתרת ולאסירים פליליים להימלט מהכלא. התוצאה, 27 חברי אצ"ל נמלטו, 8 נהרגו, 14 נלכדו והועמדו למשפט, 3 נידונו למוות. מה שאנחנו עשינו, אמרנו לבריטים, אוקיי, אתם מוציאים להורג, אתם משתמשים בגיליוטינה ואלימים, גם אנחנו יודעים. חטיפת הסרג'נטים. לפני ההוצאה להורג של חברי האצ"ל, נחטפו 2 סמלים בריטים כבני ערובה. החטיפה לא הועילה, ושלושת חברי האצ"ל הוצאו להורג. למחרת, תלו חברי האצ"ל את 2 הסרג'נטים, את 2 הסמלים. שימו לב, אנחנו הולכים ומחמירים את המאבק. אנחנו הולכים ומחמירים את הדרך שבה אנחנו מגיבים, האצ"ל והלח"י מגיב לבריטים. יש דוגמה נוספת, תקיפת תחנת המשטרה ומתקנים בריטים. זאת אומרת, האצ"ל והלח"י, שימו לב, האצ"ל והלח"י משתמשים במאבק אלים, בטרור, ולעומתם ההגנה, ההפלה והתיישבות. יש לנו 3 דברים. פירוק תנועת המרי העברי מחלקת לנו עכשיו את הפעילות ל3 חלקים. מאבק צבאי, טרור, אלים, מול ההפלה והתיישבות. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה, ואנחנו חוזרים מיד. תזכרו, הדברים שכתבנו מאוד חשובים. דקה לפני שאנחנו יוצאים, יש לכם לפניכם את סדר הדברים? 45, הקמת תנועת המרי העברי. מצוין, נכון. 1, 2, 3, 4 דברים. ליל הרכבות, ליל הגשרים, פיצוץ הרדאר, מחנה המעפילים באתלית. השבת השחורה, פיצוץ מלון המלך דוד. כל אחד עושה לבד. ההפלה, התיישבות, מאבק צבאי, אלים, טרור. אנחנו לוקחים דוגמאות. מאבק צבאי, אלים, טרור. מה היה לנו שם? נכון, מצוין. חטיפת הסרג'נטים, פריצה לכלא עכו, ואנחנו בודקים בדיוק את תקיפת תחנת המשטרה והמתקנים הבריטים. זה עוד פעילות קשה. אחרי ההפסקה, נדבר על התיישבות, נדבר על ההפלה. יצאנו להפסקה. נתראה.
חזרנו. אז בואו נראה מה היה לנו שם. בואו נראה בעצם איך אנחנו עכשיו הופכים את כל הידע שהיה לנו בחלק הראשון לתרשים זרימה, לכלי שבו אתם תוכלו לעשות מיומנות של חזרה, אוקיי? שינון ולמידה. בואו תראו מה עשיתי עבורכם. הכנתי לכם תרשים זרימה, ואתם הכנתם לעצמכם ניירות ממו קטנים, דבקיות קטנות. על כל אחד מהם, אתם עכשיו, תוך כדי, יחד איתי, מעתיקים משפט אחד. אז בואו נראה איך עושים את זה. שימו לב, רואים את זה מאחוריי? מצוין. אנחנו כותבים וזוכרים שאנחנו מדברים על תנועת המרי העברי. אז הכותרת שלנו זה הריבוע הראשון, תנועת המרי העברי. כולם כתבו תנועת המרי העברי? מתחת לכתוב הגנה, אצל, לחי. סבבה? מעולה. מי שאין לו דפי ממו יכול לכתוב את זה בריבוע אצלו במחברת. ריבוע שני, שימו לב, לאחד את המחתרות ולתאם את המאבק. אתם יכולים לכתוב לעצמכם רק לאחד, לתאם. ריבוע שני, דף ממו קטן, לאחד, לתאם. לאחד את מי? את הפורשים, האצל והלכי שפרשו מההגנה, נכון? שפרשו מדרכי המאבק של היישוב. אז יאללה, תנועת המרי העברי, יש לנו את הכותרת. לאחד ולתאם את השני. שלישי, לשנות את מדיניותה של בריטניה ולבטל את חוקי הספר הלבן. אז שמנו ריבוע שלישי. שימו לב, הנה הוא כאן. כאן כתוב שתיים, כי יש לנו את הכותרת שהיא הריבוע הראשון. ויש לנו בעצם כאן שלוש מטרות. לשנות את המדיניות של בריטניה, לבטל את חוקי הספר הלבן השלישי, ולהעלות את נושא הקמת מדינה ליהודים לסדר היום הבינלאומי. שימו לב מה כתוב פה, אני רוצה להחזיר אתכם שנייה אחורה. אתם זוכרים? אנחנו מדברים עכשיו על מטרות, אבל בעצם היה לנו גם סיבות. אין לנו כאן סיבות. אם היינו שמים את הסיבות, איפה הם היו צריכים להיות? מצוין. הסיבות היו צריכים להיות לפני הקמת תנועת המרי העברי. מה זאת אומרת לפני? זאת אומרת שכאן, במאבק למעלה, מעל הטבלה שלנו, יש לנו שלוש סיבות. בוא נזכר. לא שמעתי? בטח איך אני אשמע, אתם לא איתי. אחד, הבחירות בבריטניה. עליית הלייבור. שתיים, יש לנו ניצולי שואה. יש לנו עקורים, אנחנו צריכים להחזיר אותם. שלוש, כל ההגבלות שיש בספר הלבן. זה הסיבות לכך שהקמתי את תנועת המרי העברי. המטרות הם לתאם, זוכרים? לתאם את המאבק. כל הכוחות, כשאנחנו ביחד אנחנו יכולים, כשאנחנו ביחד טוב לנו. שתיים, מה היה לנו בשתיים? לשנות את מדיניות הספר הלבן השלישי. אם הסיבות הם הספר, הקמנו, המטרה היא לשנות. אתם מבינים מה אני אומרת? מצוין. והדבר האחרון, אחרון חביב, אם נפעל ביחד, נהיה כוח, יבינו שיש כאן משהו אחר, ונצליח להעלות את שאלת ארץ ישראל לסדר היום הבינלאומי. בואו נחזור למצגת. חזרנו למצגת, יש לנו כאן את הפעולות. בריבוע אחד, בכל בית ספר לומדים אירוע אחר כאירוע מדגים. או ליל הרכבות, או ליל הגשרים, או פיצוץ הרדאר, או פריצה למחנה המעפילים באתלית. אנחנו כותבים את זה על הפתק הקטן שלנו, אוקיי? ממרקרים אחד את זה שבית ספר שלנו בחר ללמד. בואו נעבור הלאה. לקחנו פתק נוסף, אבל הפתק הזה הוא שונה. הפתק הזה, אנחנו עושים אותו עם כוכבית. כי עד עכשיו מה שדיברנו, דיברנו עלינו. דיברנו על מה אנחנו עשינו. בשלב הזה, אנחנו בעצם מדברים על הבריטים. הם עשו לנו את השבת השחורה, נכון? אחד, כתבנו לעצמנו, מעצר מנהיגי תנועת המרי. שתיים, כתבנו, תפסו מצבורי נשק. איך קוראים למצבורי נשק? למחבוש של נשק. סליקים, סליקים של נשקים. אתם יודעים, הם לקחו לנו את הניירת, הם לקחו לנו את המסמכים,
הם הכביאו אותם אצלהם במפקדה. איפה הייתה המפקדה שלהם? נכון, במלון המלך דוד. רצינו אותם בחזרה, לא קיבלנו. פוצצנו את מלון המלך דוד. רצינו אותם בחזרה אלינו. אם הם לא יקבלו ולא ייתנו לנו, אז אנחנו נשרוף אותם. כי זאת הדרך שלנו להבהיר להם שהדברים האלה שלנו, שאנחנו רוצים אותם, שאנחנו גם מספיק חזקים, של האצ"ל והלח"י כמובן, זה לא התפיסה והמדיניות של ההגנה. אז בואו נרד למטה, למצגת שלנו, ועכשיו אנחנו מדברים על פיצוץ מלון המלך דוד. המלון היה מרכז השלטון הבריטי בארץ, נהרגו גם הרבה חפים מפשע. זה היה אירוע מכונן, אירוע טרגי מאוד, אירוע קשה מאוד. ההגנה החליטה לשים לזה סוף, ולא המשיכה לעבוד ביחד עם האצ"ל והלח"י. בעצם אנחנו מבינים שבשלב הזה כתבנו ריבוע נוסף, פירוק תנועת המרי. כשאנחנו מדברים על פירוק תנועת המרי, אנחנו מדברים בעצם על חלוקה לשלושה דברים, לשלושה דברים אחרים לגמרי. אוקיי? יש לנו כאן, שימו לב, הגנה, ביטול הספר הלבן, מאבק סביב ההפלה וההתיישבות. אצל לחי, מאבק צבאי, אלים, טרור, לחימה בבריטים. ריבוע נוסף, נימוקים בעד, בעד ההגנה. למה אנחנו כותבים את זה ככה? למה אנחנו כותבים כל אחד מהם בריבוע נפרד? כי עוד מעט, כשיהיו לנו את כל הריבועים האלה, אנחנו נערבב אותם לעצמנו, וננסה לסדר ולהתאים כל אחד מהם למקום שלו. כך נעשה לעצמנו, כשאנחנו בבית, כשאנחנו בבידוד, כשאנחנו לא בכיתה, למידה. יש כאלה שאני מכירה, אפילו תלמידים שלי, שיושב את אח שלהם הקטן, ואם אין אח בבית, או סבתא, או אבא, או אמא, כי אסור לצאת, הושיבו את הבובות, ועשו בכאילו שהם מורים, ולקחו את הפתקים האלה, והדביקו אותם, אם זה פתקי ממו, אחד אחרי השני. כי יש כאלה שכשהם מלמדים, הם לומדים הכי טוב. איך אתם לומדים? אתם לומדים בזה שהעתקתם לפתקים? אתם לומדים מזה שאתם רואים סרטונים? אתם לומדים מזה שאתם מקשיבים לשיעור? אולי אתם לומדים מזה שאתם קוראים סיכומים, ממרקרים ומוציאים עיקר מתפל, עושים לכם בלוני מידע בצד, רק את בלוני המידע אתם מעתיקים לעצמכם, וככה אתם לומדים. עוד מעט יש לנו בגרות. קרוב לוודאי שבכיתה י' זו הבגרות הראשונה שלכם ברבי מלל. לבגרות הזאת אתם תצריכו לעשות למידה מאוד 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 משמעותית. אני מאוד מקווה שנצליח להיפגש שוב. שנצליח להיפגש שוב בכיתות אתם והמורים שלכם. אבל במידה ולא, תשאלו את עצמכם איך אני לומד. וכשיהיה לכם תשובה, תיקחו את כל הכלים הנפלאים האלה שמשרד החינוך מעמיד לרשותכם, ותעשו למידה. אז בואו נחזור רגע למצגת שלנו. בואו נחזור לריבוע. בואו נספור רגע כמה ריבועים יש לנו. כמה ריבועים יש לכם? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. כתבתם את הריבוע 11? בריבוע 11 יש לנו נימוקים למה כן הגנה. הגנה בפלמח. למה כן? אז קודם כל, ליצור עובדות בשטח. תכף נדבר על ההפלה ועל ההתיישבות. להעלות אנשים לכאן, ליישב אותם, להראות שאנחנו רוב יהודי, להראות שיש כאן יהודים, עובדות בשטח, אומרת ההגנה. דבר השני, שמירה על הכוח למאבק נגד הערבים. עוד לא התחלנו, אנחנו בינתיים נלחמים בבריטים, אוקיי? מה שאומרת ההגנה, אנחנו לא נלחמים בבריטים, אנחנו נלחמים בחוקים של הבריטים. החוקים של הבריטים זה הגבלת העלייה, זה הגבלת ההתיישבות, שם אנחנו מפנים את המאבק שלנו. גם אם אנחנו צריכים לפוצץ את הרדאר בשביל שבהמשך נוכל לעלות. אבל אנחנו לא פוגעים בחיי אדם. אנחנו, כמו שאנחנו נקראים, הגנה. דבר שלישי, תמיכת העולם בציונות. רבותיי, אנחנו לא עושים דברים שיגרמו לעולם לא לרצות אותנו. אנחנו לא רוצים לעשות דברים שיגרמו לעולם לבוא ולהגיד, סליחה, טרוריסטים, אלימים, מחוץ לתחום. אנחנו משאירים את זה במצב שאנחנו גם רוצים לשמור על קשר עם בריטניה. אנחנו רוצים להגיד להם, חברים,
התבלבלתם. למה שלא נעלה? למה שלא נתיישב? למה שלא נקים מדינה? אבל לא באלימות. בדרכי נוער. ולעומתם, הגענו לריבוע האחרון. בריבוע האחרון אנחנו מדברים בעצם למה אצל? למה לחי? למה אלימות? למה טרור? שינוי המדיניות הבריטית וסילוקה מהארץ. שימו לב, לא נגד החוקים, נגד הבריטים. לא נגד הספר הלבן השלישי. נגד החוקים של הספר הלבן השלישי. נגד הבריטים, שיבינו שהם לא צריכים להיות פה. פגיעה בחיי אדם, נזק כלכלי מאוד גדול. הדבר הבא, בריטניה, מבחינת האצל והלחי, היא האויב. ואם היא האויב, צריך לפגוע בה. הדבר האחרון, כמובן, לעשות רעש. לעשות רעש, שיראו וישמעו, לא בעדינות, לא בנועם, לא בשקט. לעשות רעש זה אומר להעלות את שאלת ארץ ישראל לסדר היום הציבורי, לסדר היום העולמי, בבריטניה, שיכאב להם על הילדים שלהם, ויבקשו מהם להחזיר את הבנים הביתה. כל הדברים האלה, האצל והלחי עושים אחרת. אוקיי, עשינו סיכום של החלק הראשון. אבל אתם זוכרים? נשארנו עוד באיזושהי חובה קטנה? לא הראיתי לכם את הדבר החשוב. לא דיברנו על ההפלה? על הדוגמה של ההפלה? אקסודוס? התיישבות? הדוגמה של ההתיישבות? הקשיים בהפלה? הקשיים בהתיישבות? אז בואו נחזור לשם. בואו נחזור למצגת שלנו. מצוין. נשים אותה על הצג. איזה יופי שאתם איתי. ו... רגע מעולה. המאבק דיברנו, את זה עשינו, ההפלה. אנחנו רוצים להבין מה זה הפלה. הפלה, עלייה לא חוקית, בלתי לגלית. כינוי לעלייה בלתי לגלית של יהודים לארץ ישראל בתקופת המנדט הבריטי. ההפלה בוצעה בעיקר דרך הים, בספינות מסע קטנות וישנות, שניסו להגיע לחופי הארץ ולהביא אליה בחשאי פליטים יהודים. המאבק להמשך ההפלה. אנחנו מדברים על פגיעה במקם, אנחנו מדברים על זה שאחרי שמגיעים לכאן מעפילים, צריך ללוות אותם, צריך לראות מה עושים איתם כשהם נתפסים. מה החשיבות של ההפלה? מה החשיבות? להעלות את היהודים העקורים לארץ ישראל, זוכרים? עקורים? אנשים שעקרו אותם מביתם? להגביר את המודעות לבעיית העקורים ולחשוף אותה לדעת הקהל הבינלאומית? להציג את המאבק הנחוש של העקורים לעלות לארץ ישראל על אף ולמרות הקשיים? להדגיש? את המוסריות? להדגיש? מה עושה התנועה הציונית, מה אנחנו עושים על מנת לעלות לארץ ישראל. קשיי ההפלה. אנחנו מדברים על זה שהיהודים באירופה, על אדמה זרה, איך נגיע לאנשים? איך נמצא אוניות? איך נשית אותם בים? ארגון המעפילים באירופה, הגעה נסתרת לחופי ארץ ישראל, איך מורידים את המעפילים, איך מסתירים אותם, איפה שמים אותם, בואו נראה רגע, סרטון קצר. זה עם שמה? אתם שומעים? בואו נראה. שומעים? הנה אוניית מעפילים, אקסודוס יציאת אירופה, מגיעה לארץ ישראל. מחכים לו הבריטים, מעלים אותם חזרה על ספינות ומחזירים אותם לאירופה. הנה אנחנו רואים את המעפילים יורדים, אני מבינה שאתם לא שומעים את הסרטון. ככה זה בהתחלה, שמתחילים ללמוד ומתחילים לעשות, הפיילוט הראשון אנחנו נצטרך לספוג את זה ביחד. ראינו והבנו, אחרי זה נשלח לכם קישורים ותוכלו להיכנס ולראות בעצמכם שוב ושוב ולהבין מה הייתה הבעיה בכל עניין ההפלה.
מה הייתה הדרך, מה הייתה החשיבות, איפה היו הקשיים. בואו נדבר רגע על ההתיישבות. עוד פעילות של ההגנה כמובן. מטרת ההתיישבות, לקבוע גבולות. יישובים קבועים כדי שיקבעו בהמשך את הגבול שלנו. על הבנוי לא מבטרים. אז איך עושים את זה? רוכשים אדמות ויוצרים עובדות בשטח על ידי הקמת יישובים. שוב, אומרת ההגנה, אנחנו לא מדברים, עושים, בונים. אז אנחנו רוצים לראות איך זה נראה. איזה דוגמה יש לנו? 11 יישובים בנגב. לילה אחד, בונים 11 יישובים. ואתם בטח שואלים את עצמכם, רגע, אבל אמרו לא להתיישב. לא לעלות ולא להתיישב. הייתה פרצה בחוק. בפרצה בחוק הזה יכולנו לעשות דברים שאחרי זה כשיש לנו כבר יישוב, לא מפרקים לנו אותו. לעומת זאת בביריה, כן, בנינו יישוב, פירקו לנו אותו הבריטים, בנינו אותו למחרת שוב, שוב הרסו לנו אותו, שוב בנינו אותו, עד שהבריטים הבינו שאיתנו לא מתעסקים, שבאמת באמת נשאיר את זה ככה. זה שוב הוכחה שאנחנו נחושים, שאנחנו רוצים, שאנחנו ממשיכים לבנות את המדינה שלנו, המדינה שתקום בהמשך. אז בואו נראה איך אנחנו עכשיו לוקחים את המשימה הזו. בואו נראה איך אתם מסתכלים עכשיו על המילים החסרות שיש לנו בצד, ומנסים יחד איתי למלא את החסר. אוקיי? יש לכם זמן למלא את זה? יש לכם זמן להעתיק את זה? להעתיק את זה למחברת? יש לנו מחסן מילים בצד. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. ביולי, אוקיי? קו, הפליגה לארץ ישראל, מצרפת, אוניית מעפילים, יציאת אירופה, או אקסודוס, זה שמה. על האונייה, על האונייה, אתם כותבים, נכון? היו תכף נראה, ניצולי שואה. אז בואו נראה. המילה הראשונה, הנה היא כאן, 1947. כתבתם, נכון? אתם יודעים, כליל. היו על האונייה 4,500 ניצולי שואה. סבבה? המשכנו הלאה. בואו נראה, בואו נראה. לאחר הפלגתה, נצמדו אליה ספינות מלחמה. ספינות מלחמה של מי? נצמדו אליה וליוו אותה עד חופי ארץ ישראל. ספינות מלחמה? בריטיות, ברור, קל. ספינות מלחמה בריטיות וליוו אותה עד חופי ארץ ישראל. סמוך לחופי הארץ התפתח קרב שבו נהרגו שלושה ועשרות נפצעו. שלושה מה? מי נהרג? הבריטים? עם מה הרגנו אותם? עם מה? מה היה לנו? ניצולי שואה, מוזלמנים, עקורים, יכולנו להוות איזשהו מכשול? חוץ מהאמונה שבלב שלנו, אז כמובן שלושה מעפילים נהרגו ועשרות נפצעו. הבריטים גררו את לנמל חיפה. את מה? את מה הם גררו? את האונייה. יפה. לנמל חיפה, והמעפילים הועלו על אוניות גירוש בריטיות שהפליגו חזרה לצרפת. המעפילים סרבו לרדת מהאונייה ופתחו בשביתת רעב. לכן אוניות הגירוש הפליגו לנמל המבורג. חברים, אתם מבינים מה זה? אתם יודעים איפה המבורג? בגרמניה. אתם זוכרים מה נגמר בגרמניה לא מזמן? השואה. שמתם לב מה קרה? אתם זוכרים? העולם רואה. העלאת שאלת ארץ ישראל על סדר היום, ההפלה, תראו איזה יופי, ההגנה. לא בכוח, לא באלימות, לא אצל, לא לחי, בדרך שלה. והבריטים, הם עושים את העבודה. הם עוצרים אותנו, מורידים אותנו, מאמיסים אותנו על ספינות, מחזירים אותנו לצרפת, ואז לגרמניה. מורידים אותנו בגרמניה. לנמל המבורג שבגרמניה. שם המעפילים הורדו בכוח על ידי חיילים בריטים. במשך שבועות עקבה מי?
התקשורת מצוין בכל העולם וביישוב בארץ אחר גורל המעפילים, בניסיונם הנואש להגיע לארץ ישראל. של הבריטים נגד המעפילים עוררה את דעת הקהל העולמית נגדם. מה? נכון, אכזריותם. אכזריותם של הבריטים נגד המעפילים עוררה את דעת הקהל העולמית נגדם. זה בעצם דרך נוספת לסכם את הדברים. חברים, גם כשאנחנו עושים לעצמנו איזשהו סיכום, בדרך הזאת יש קטע מקור, יש קטע של סיכום, כדי להבין אם אנחנו יודעים. מה עשיתי? פשוט לקחתי כמה מילות מפתח, הוצאתי אותם החוצה. זה גם דרך תרגול עבורכם. איך אנחנו לומדים? אז אמרנו שיש לנו אפשרות לכתוב בצד. אמרנו שיש לנו אפשרות למרקר. אמרנו שיש לנו אפשרות להשתמש בכרטיסיות. או בכרטיסיות ממו נדבקות. להדביק לעצמנו על הקיר. זה נדבק מצוין גם על החלון. ללמד בכאילו את מי שנמצא איתנו. כדי ללמד את עצמנו. ויש לנו עוד דרך להשלים את הקלוז הזה בעצמנו. שאלה. וזאת שאלה מתוך בגרות. ועליה אתם כבר יכולים לענות. הסבר מדוע שינתה הנהגת היישוב את מדיניותה כלפי בריטניה לאחר סיום מלחמת העולם השנייה. והצג דוגמה אחת המבטאת שינוי זה. שימו לב, קודם כל אפשר היה לשאול את זה בדרך אחרת. הסבר מדוע שינתה הנהגת היישוב את מדיניותה? שינתה את המדיניות? מה היה? מה היה לפני? זה לא המטרות של תנועת המרי, אלא למה היישוב החליט לשנות את המדיניות. מה הוא עשה כשהוא שינה את המדיניות? נכון, הוא הקים תנועת המרי. הוא הקים את תנועת המרי. כך הוא שינה את המדיניות. אז מה הם יכלו לשאול אותנו? מה הם הסיבות להקמת תנועת המרי? זה בדיוק זה. זו שאלת בגרות. את זה אתם כבר יכולים לענות אחרי היום. זו שאלה שיכולה להיות לכם גם במתכונת. זו שאלות מצוינות. עוד דרך מצוינת ללמוד, זה לראות בגרויות אחרונות. לראות את השאלות ולנסות לפצח אותן, לנסות לראות מה אני יודע. יש לנו עוד שאלה. הסבר על מה הייתה המחלוקת בין ההגנה לבין, במקום אימם צריך היה להיות שם נון סופית, האצל והלכי. הצג טעון אחד של כל אחד מהצדדים. שוב, שימו לב. הסבר על מה הייתה המחלוקת בין ההגנה לבין האצל והלכי. הם פרשו הרי. מה אמרה ההגנה? ההגנה אמרה הפלה התיישבות? על מה הייתה המחלוקת? על דרך הפעולה. אנחנו צריכים בעצם לתת טעון אחד של כל אחד מהצדדים. זוכרים את ריבוע 11, ריבוע 12? יש שם בכל אחד מהם 3-4 טעונים. תחזרו לדפים. תבדקו מה כתוב שם. תראו מה הסיבה. ויש לנו עוד דבר אחד נוסף. שימו לב. מיומנות שאנחנו לומדים היום בהיסטוריה, נקראת, שימו לב, תקשיבו טוב, הבעת עמדה. זהו, אנחנו כבר לא לוקחים את הדברים כמו שהם, אנחנו יכולים להביע את דעתנו. ושאלו את תלמידי ישראל בזמן הבגרות, מה אתם חושבים? גרם להעברת שאלת ארץ ישראל לאום. זאת אומרת שהבריטים כבר באיזשהו שלב מרימים ידיים, את זה נלמד בחלק הבא. כבר אומרים לאום, תקשיבו, נתתם לנו מדינה, נתתם לנו מנדט לשלוט פה, תנו לנו עוד כלים, תעזרו לנו עוד קצת לנהל את זה. הם לא ידעו שבסוף האום יגיד להם, אנחנו משחררים אתכם, לכו הביתה, ניתן ליהודים את המדינה, ניתן גם לערבים את המדינה, הם יחליטו מה לעשות. אבל שאלו אותנו, ואני חוזרת אחורה, מה גרם להעברת שאלת ארץ ישראל לאום? המאבק הצבאי? זה לא רק צבאי, זה צבאי אלים מאוד, טרור, ואו ההגנה. הרעיונות האחרים, ההפלה, ההתיישבות. הדרך הזאת או הדרך הזאת? הפעילויות האלה או אלה? ואיך אנחנו עונים תשובה לשאלה כזאת? תשובה לשאלת עמדה? קודם כל אנחנו פותחים בטעון. יש הטוענים ש... וכותבים את מה שכתוב בשאלה. ואחרים טוענים ש... טעון. בחלק השני אנחנו כותבים את דעתי. לדעתי הדבר שעזר הוא לצורך העניין דרכי ההנהגה, דרכי ההפלה.
דרכי ההתיישבות, הדרך של ההגנה, היא זאת שגרמה. ואז אנחנו חייבים שתי עובדות היסטוריות. אנחנו חייבים בתשובה שלנו לא לכתוב רק מה אני חושב, אלא להגן את התשובה שלנו בעובדות היסטוריות עליהן למדנו. ובכן, החלק השני הוא בעצם, אני חושב שדווקא החלק האלים, דווקא הטרור, דווקא האצל והלחי הם אלה שגרמו. ואז אני שוב, טענה, דעתי, עובדה היסטורית אחת, עובדה היסטורית שנייה, לסיכום אני חושב ש... אבל יש לי עוד משהו להגיד לכם, תלמידים יקרים. אנחנו לא חייבים להחליט. אנחנו יכולים לשלב את שתי התשובות. אנחנו יכולים להגיד, דעתי, ששילוב בין השתיים הוא זה שגרם. ואז, שוב, אותו מבנה שומר על עצמו. חמישה חלקים. חלק אחד, הטענה. החלק השני, דעתי. עובדה היסטורית אחת, עובדה היסטורית שנייה, לסיכום אני חושב ש... בכל אחד מהמקרים, אם תחשבו את הדברים כמו שלמדתם, כמו שאתם יודעים, כמו שאתם כל כך כל כך מקצוענים, תקבלו את 100% מהניקוד על התשובה הזאת. תרגלו את זה. יש לכם מלא זמן עכשיו. עזבו את הטלפון. אני סומכת עליכם ומחכה לכם בשיעור הבא.